מה זה? מי זה? מה פה מתרחש? שוק פורים רעים דגש. תראו את הצוות מדריכים, כולם פה שחים מסריחים, שלא נפתח פה על כבד. וואו, אין חדרים בכלל בסניף, נו יאללה די כבר זה מתיש, מוריה עוברת אז תלביש. וואו, ואולי אני עסוק בזה יותר מדי, הדרכה גדולה עליי, שיבוצים מתי? זה ביום שישי 22 לשלישי, נה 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 נה, עושים שוב פה כל שנה רק שלנו ברמה, נה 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 נה. ממלונה כי בי"ב באדר יש שוב פורים קטן, נה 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 נה, שוב פורים עם דגש הולך להיות פועל. צוות לעד וראשי, זה שילוב כל כך טיפשי, או המדריכים שלי. וואו, ואולי אני מצפה יותר מדי לטסים רגילים הלוואי, נוצו כדאי. זה ביום שישי 22 לשלישי, נה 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 נה, עושים שוב פה כל שנה רק שלנו ברמה, נה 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 נה. עם אלונה כי בי"ב באדר יש שוב פורים קטן, נה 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 נה, שוב פורים עם דגש, מי לא מתרגש? בסניף אחר אולי גבש, יש שוק פורים שלא הולך ממש. מי בכלל יהיה שם? תחנות וגם פרסים, הגרלה ומתנפחים. יהיה שווה כאן, ואולי עד מתי אני צהוב יותר מדי? איך יסתדרו כאן בלעדיי? השחר ביי. זה ביום שישי 22 לשלישי, נה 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 נה, עושים שוב פה כל שנה רק שלנו ברמה, נה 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 נה. עם אלונה כי בי"ב באדר יש שוב פורים קטן, נה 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 נה, שוב פורים עם דגש הולך להיות פועל, נה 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 נה, עושים שוב פה כל שנה רק שלנו ברמה, נה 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 נה. עם אלונה, נו מתי כבר תגיע השבת האחרונה, נה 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 נה, עושים שוב פה כל שנה רק שלנו ברמה, נה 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 נה. עם אלונה כי בי"ב באדר יש שוב פורים קטן, נה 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 נה, שוב פורים עם דגש לא תנחשו מה התרחש.